אני יוסף מטנס, נוצרי מרוני, תושב חיפה, בן אליאס ונסרה, זכרונם לברכה, מעקורי כפר ברעם, במלחמת העצמאות, פעיל להשבת זכויותם. עסקתי במקוון תחומים, למען העדה בחיפה. עבדתי בבתי הזיקוק בחיפה, כ-50 שנה, עוד מלפני קום המדינה, הצלתי מטבח קבוצה של עובדים יהודים. אני מעורב שנים רבות בפעולות לקירוב לבבות בין יהודים וערבים בחיפה. מתכבד להשים סואל זו של יום העצמאות ה-62 למדינת ישראל, לכבוד העדות החיות בחברה ישראלית אחת, לכבוד המקיימים שכנות טובה בלי הבדל דת וצבע, לכבוד תפילתנו יום יום לשלום אזורי כולל בין ישראל לשכניה ולתפארת מדינת ישראל. יש את האווירה, אולי אפילו פוליטית, שמדליק כאן מסורה בארץ.